אתה מכיר את השלב פליקר? לא. של הדו? לא חושב. יש לו שם ממש טוב. כאילו זה שלב גם ממש טוב, זה איזי לימון. תחפש אותו ממש טוב. נס. נחפש אותו אחרי הקיו. אחרי שתעבור את הקיו? או אחרי האטמפט הזה? לא, אחרי שנעבור את הקיו. אני לא חושב שתעבור את זה עכשיו. כן, אני עובר את זה באטמפט הזה. נייס, גו. אני לא אהיה מטומטם פה, אוקיי? אני לא אגב. טוב, הנה. אני יכול לפרץ אותך, אוקיי, אוקיי. ואתה נעשה את זה. רק. אמרתי לך. אז קשה לעשות לזה פליי טסט. רגע, עברת את זה? כן, אוקיי. מה? אוקיי, זמן לעבור את נייפם. איפה הוא? זה נקרופוליס. DG. סוף כל סוף אני בקומפלישן וידאו של טאז. ייי, הגיע הזמן לעבור את נייפם. אוקיי, נכנסתי לנייפם. עכשיו אני בקומפלישן וידאו שאני לא מביך את עצמי. כן.